איך הוא מצליח לקחת צעד אחד אחורה? איך הוא מצליח להיות אלוהים? מה זאת אומרת להיות אלוהים? לחזור לפוטנציאל. אלוהים, בדימוי, זה כאילו הישות שנמצאת לפני כל מה שקרה, לפני כל האפשרויות. עכשיו, להיות אלוהים, הכוונה שאתה חוזר למצב שבו אתה לפני כל האופציות. שלא אומר, אני רק זה, אתה אומר לו, אני אחור לפני הכל, ועכשיו אני או זה, או זה, או זה, או רק שם. עכשיו, אז בואו נחשוב בהיגיון. אז מה זה אומר פרקטית? מה בן אדם לדעתכם צריך לעשות? מה בן אדם צריך לעשות כדי להגיע למצב שכל דבר בעולם שהוא חושב שזה מחויב, שהוא יכול, שהוא יוכל לחוות את זה כאפשרי? לדוגמה, מה צריך בן אדם לעשות כדי להגיע למצב שלא משנה מה יקרה לו, הוא אף פעם לא יאחז בזה. הוא יוכל לא לאחז בזה. הוא צריך להגיד שיש את ההפך. לשאול את עצמו, אם גם ההפך אפשר. רגע, בוא נגיד, לא, אבל זה אנחנו מבינים. אבל ביום יום, מה יעשה הבן אדם? מה, איזה תרגולות, איזה דברים? לא, לא, בזמן אמת, תסתכלו, בזמן אמת, אם קורה לך דבר רע, תשאל אתכם מי אמר, אולי ההפך נכון, אולי זה טוב, אולי זה טוב. אם תשאל אתכם מספיק פעמים, אולי זה טוב, מה יקרה בסוף? אתה לא, זה לא יתהפך. זה לא משנה. יתפס. יתפס, כי אתה לא יודע אם זה טוב או רע, כי אתה לא יודע אם זה טוב או רע. עכשיו שנייה. אבל איזה תרגולות בן אדם יכול לעשות כדי להביא את עצמו למצב, נגיד עכשיו בן אדם ממש לא רוצה שיעזבו אותו. הוא לא, הוא אומר, אני לא יכול לחשוב שזה טוב, לא יכול להגיד אולי זה טוב, לא מסוגל לחשוב על זה. ומה פתאום אני רואה את עצמי שאני חייב סתם דוגמה, רוצה לאכול כפוס. אז אני בא לקח תפוס ולוקח תפוח. עכשיו אני אומר, תאכל תפוח. רוצה תפוח? תאכל עכשיו ענב. נגיד בן אדם... אחר כך לאכול תפוס. נגיד בן אדם קם בבוקר, אומר, מה אני רוצה? בוא נלך לאכול קוטג'. עכשיו בשביל הפרינציפ בוא נאכל משהו. לא, אני מחזיק את הקוטג', אני מריח אותו, כמה אני אומר, עכשיו אני אוכל... אגב, אני אין. למה ככה? אם אני לא רוצה להגיע, אני מזמין למישהו. אבל אני עשיתי את זה כמה פעמים, לא צוחק. אוקיי, רגע, זה מעניין. מה הוא בעצם אומר? הוא בעצם רוצה להראות לעצמו שמשהו, זה לא מחויב. אז הוא אומר, נגיד, אני עכשיו רוצה משהו, בוא נעשה הפוך. אבל אתה שים לב שאתה מתעסק על הלעשות. נכון. כי אם בן אדם יגיד, אני לא רוצה להכניס את היד לאש, אני לא אומר לך שאתה צריך להכניס את היד לאש, אני אגיד, בוא נכניס, נגיד שזה לא מחויב. יכול להיות שזה גם אופציה. בסדר, בסדר, אבל אתה עדיין מציב לימיט. מה הבעיה בשיטה שלו? הבעיה בשיטה שלו, של לעשות הפוך, זה בעצם שבסוף יש לך לימיט. אז אני לא רוצה שיש תשרוף אותי, אז בואו נעשה שהיא תשרוף אותי. אולי זה גם טוב, יכול להיות, יכול להיות. אבל אני אומר, זה, לי יש לך לימיט מסוים. ואני מציע פתרון אחר, שזה מתקשר למה שאומר לך קודם, הסברתי שיש בזה לימיט. עכשיו, אני מציע פתרון אחר. אני אומר, בסופו של דבר, מה אנחנו מנסים לשנות? חוויה. אנחנו מנסים לשנות חוויה. שכאשר היא, שאני אומר לה, את רוצה לאכול, והיא לא יודעת מה אני מציע לה, והיא חובה, חושבת, חובה, שאני רוצה להציע לה משהו, עכשיו, אבל היא חובה שהמחשבה הזאת היא נכונה. ואז היא כבר נותנת לי תשובה, למה? כי את חובה שזאת האמת. זאת אומרת, מה שחשבתי שהוא רוצה להציע לי לאכול, זאת האמת. מה אנחנו מנסים לשנות? את החוויה שלה. אנחנו רוצים להגיע למצב שכשתקפוץ למחשבה לראש שאומרת לה, הוא רוצה לתת לך לאכול את זה ואת זה, החוויה שלך תשתנה. אז אתה צריך להטיל ספק בכל חוויה. רגע, רגע, אנחנו רוצים שהחוויה שלך תשתנה. שכשתקפוץ לך מחשבה, אתה חווי שזה אופציה, שזה לא מחויב. נגיד אתה, נגיד רואה, נגיד אנשים רודפים אחרי מישהו, אל תהיה בטוח שהם רוצים לפגוע בו, אולי הם רוצים לעזור לו. מה אתה יודע? אוקיי, עכשיו. אבל עכשיו השאלה היא זה איך אנחנו משנים את החוויה שלה. שבן אדם חווה משהו, נגיד בן אדם מקללים אותו. אומר, לא רוצה שיקללו אותי. אבל למה שלא יקללו אותך? כי אני מרגיש שזה לא טוב שיקללו אותי. אולי זה כן טוב. לא, אבל זה מה שאני מרגיש. אז איך אנחנו משנים את החוויה שלו? איך נשנה את החוויה? בן אדם נגיד כואב ויש לו כאבים. ורע לו מזה שיש לו כאבים. אם לא רע מזה שיש לו כאבים, אין לו בעיה שיש לו כאבים. רע לו. עכשיו, האם זה מחויב שאתה לא תרצה את הכאבים? מחויב? לא. אתה אומר, אבל מה זאת אומרת? אבל אני לא רוצה את הכאבים, אבל זה מה שאני מרגיש, אני מרגיש לא רוצה את הכאבים. אוקיי, עכשיו, מה אנחנו מנסים לשנות? אנחנו רוצים לשנות את החוויה שלך. אין כלפי הכאב. יש לך כאבים, עובדה. אתה לא רוצה אותם, עובדה. אבל האם אתה נאחז בזה? אין לך ברירה ואתה גם סובל מזה, אבל האם אתה נאחז בזה? אז שאלה. עכשיו, איך משנים? אני יודע איך אני רוצה את זה. לא, אבל אני רוצה להביא אותה למצב שאפילו תוכל ליהנות מזה אולי.
עכשיו, קטן במקסימום יכול לא לסבול. לא, אני ליהנות. ליהנות, לשמוח, שיש לך כאבים. לא, זה תכף דוגמה. כשהייתי בוויפאסנה שישבנו שם, זה קרה לי, ואז שאלתי... שמענו את הסיפור, אבל אתה יכול ליהנות מזה, ואת הסיפור, אתה יכול ליהנות ממנו. אתה יכול ליהנות ממנו. עד שאני לא יכול לתת מדי, לא יכולתי. אבל אם תרגול, אני יכול שעד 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 אתה יכול? מניח. מניח. עכשיו בוא נתקדם, הנה עוד פעם. אתה מזל, בסוף מתברר לו שהוא לא בטוח. הוא כאילו אומר את זה בביטחון, אז לא, לא בטוח. אז למה אתה בביטחון? עכשיו, בסוף תסתכלו. עכשיו, איך אנחנו בעצם משנים חוויה של בן אדם? איך משנים חוויה? על ידי הבנה. על ידי הבנה. רק על ידי הבנה. שינוי חוויה, רק על ידי הבנה. אין טריק. לא עוד מידה, הבנה. עוד מידע מבחינתי, העיקר שבסוף תבין עוד משהו. לא, יש הרבה אנשים שכאילו יודעים... אוקיי, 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 טוב, טוב. ואיך מבינים עוד משהו? על ידי מידע. בסדר? מתחבר בסוף. על ידי הבנה ועל ידי מידע. אם אני אתן לך עוד מידע, אתה תבין עוד משהו ואז תשלח את החוויה. עכשיו, מה אני אומר? אני אומר שבסופו של דבר החוויה היא לפי מה שאתה מבין. וההבנה היא לפי השכל שיש לך. אם יש לך יותר שכל, אז אתה גם חווה את המציאות אחרת. אם נגיד עכשיו קורה לך משהו רע, ואתה חווה שזה רע וזה וזה וזה, עכשיו, אבל אם אין לך שכל, היית אומר, רגע, אבל זה רק אפשרי. אבל השאלה היא כמה שכל יש לך. כי אם אין לך שכל, או במילים אחרות, אם יש לך שכל רגיל, אז את אומרת, יש לי שכל, מה אני משוגע, מה אני אגיד שזה לא טוב? אוקיי, אתה בחור חכם, תסבול. אם אתה מספיק חכם להבין שזה רע, גזר דינך להבין שזה רע. אבל אם אין לך שכל רגיל, או במילים אחרות, אם יש לך שכל לא רגיל, זה תמיד ביחס להיפוך, אז אתה אומר, אז מה אם אני חווה שזה ככה? אבל אני מבין שהחוויה היא לא מחויבת, היא רק אפשרית. עכשיו, אם אתה באמת מבין את זה, אז אתה גם חווה את זה. זה כל הסיפור כולו. ולכן, ביום יום, מי שרוצה, לא חייב, מי שרוצה להיות אלוהים, מי שרוצה להיכלל באחדות, מי שרוצה לחיות לנצח, מי שרוצה לא לחיות, לא רוצה לחיות בכלל. כי לחיות לנצח ולא לחיות בכלל זה אותו דבר. הרי רק אם אתה כלום, אתה גם חי לנצח וגם לא חי בכלל. כי אם אתה רוצה להיעלם, אתה רוצה לחיות לנצח, לך לאותו כימון. אתה צריך להיות מחויב המציאות. כי אם אתה מחויב המציאות, אז אתה תמיד קיים, אתה אף פעם לא קיים. כי אם אתה קיים, אז אתה יכול לא להיות קיים. לכן כדי להיות מחויב, אתה צריך לא להיות קיים, ואז אתה תמיד קיים. בכל מקרה, מי שרוצה את כל הסיפור הזה, צריך לגרום לכך שיהיה לו עוד שכל, בקודקוד שכל. שכל, מה זה שכל? כמו פשוטו, שכל, חוכמה, הבנה. ובעיקר מה? הנושא של להפוך את הדברים. כך כל דבר, שכל, תובנה, תוכיח הפוך. מי שאומר לך זה בריא, תוכיח שזה לא בריא. מי שאומר לך זה לא בריא, תוכיח שזה כן בריא. מי שאומר לך זה טוב, תוכיח שזה רע. מה זה רע, תוכיח שזה טוב. אבל אחרי שוכחת שזה טוב, עכשיו עוד פעם תוכיח שזה רע, עוד פעם רע, עוד פעם תוכיח שזה טוב. ככה. ככל שבן אדם ביום יום עושה יותר פעולות, כמו פה, מה שאנחנו עושים פה, שלוקחים משהו והופכים אותו, הופכים אותו. אמרת שזה אפשרי? לא, אולי לא, אולי כן, אולי כן. כל הדברים האלה מביאים אותך בסוף, אתה כל כולך נמצא על ההיפוך, על כל הצדדים להסתכל. אני לא יודעת במה להיחס. מה? ואז כאילו אתה בסופו של דבר נאחז כביכול בכלום. נכון. עד כדי כך, שאפילו אם קורה לך את הדבר הכי גרוע בעולם, ואתה ממש זה, אתה מסתכל עם הרגע, אולי לא, אל השתחררת. הלכת צעד אחד אחורה. ואז אתה יכול להיות שם, אתה עדיין יכול להמשיך לפחד, אבל אתה מסתכל על זה מבחוץ. אני לא אומר שבסוף לא תפחד. בסוף אתה יכול לפחד, אבל שיהיה לך גם את הפרספקטיבה החיצונית. טוב, את הנושא הזה הבנו. רגע, נגיד עם הקטע, מה אני אשאל? אולי לא כואב לי, אבל אני מרגישה כן. אולי יש לנו רע. הנה, לדוגמה, תסתכלי, תראו, תסתכלו על משהו מעניין. תסתכלו על משהו מעניין. נגיד, בוא נדבר על הכאבים. נגיד עכשיו כואב לך. אוקיי, כואב לך? נגיד שכואב לך. עכשיו, מה הבעיה? שאת לא רוצה את זה, נכון? כן. עכשיו, זה שכואב לך, אנחנו יכולים לשנות? אולי כן, אולי לא. עכשיו, בוא נראה, אבל זה שאת רוצה, את יכולה לרצות, יכולה לא לרצות. מה אני רוצה את הכאב? כן. אלוהים לדוגמה, רוצה שיחב לך, עובדה שוכל לך. יפה. עכשיו השאלה היא, זה למה את לא רוצה את הכאב? אם את תהי כנה עם עצמך, ותשאלי את עצמך למה אני לא רוצה את הכאב, אם את תשאלי את זה באמת, זה לא יחב לך בסוף.
אני אומר לך, מתחייב לך, כל כאב. זאת אומרת, כל תחושה. כל כאב? כל תחושה. כל רצון, זה נכון לכל רצון. יש שאני מבין. רגע, שנייה. אבל אם נגיד לדוגמה, נגיד את אושי עקוץ אותי, אני אלך ממנו, למה? כי אני לא רוצה לשאול עד הסוף למה אני לא רוצה שהוא יעקוץ אותי. אני מסביר אותם. אם את אושי עקוץ אותי, אני אלך ממנו. נגיד, יש לי זה, אני אברח. כי אני לא רוצה שהוא יחב לי. אבל אני לא רוצה להיות באחדות. אני לא רוצה. אם אני רוצה, אני יודע איך לשים. אנחנו יודעים שזה אחד, זה לא בעיה. אני לא רוצה, אני רוצה להגיד שזה יחב לי וללכת. כי אני רוצה שאין נפרדות. ולכן אני לא שואל את עצמי, למה אתה לא רוצה שיתוש יעקוץ אותך באמת. כי אם אני אשאל את עצמי באמת למה אני לא רוצה שיתוש יעקוץ אותי, זה יהיה שיעקוץ אותי. לכן כשיתוש יעקוץ אותי, אני לא רוצה שהוא יעקוץ אותי, ואני מזדהה עם זה, זהו. מזדהה עם זה, מאמין שזה נכון, ומזדהה עם זה. כי בתוכי, אבל כי בתוכי אני יודע שזה אחד. כן, אתה יש לך מעלית, אתה יכול לעלות ולרדת. אני לא יודע מי יכול, יכול להיות שזה קורה מעצמו, אני רק אסביר על העיקרון. שביום יום, שבפרקטיקה, ביום יום, אם כואב לך, יש לך בחירה. אתה יכול להגיד, אני רוצה שזה לא יכאב לי, ואז אתה בשנייה מנטרד את זה, אם אתה שואל את עצמך מספיק פעמים, כמו שזה לא מספיק פעמים, פעם אחת ישאל את עצמך למה אני לא רוצה את זה, זהו, פעם אחת רק, פעם כאילו באמת. רגע, מה הבעיה? זהו, אם אתה באמת שואל את זה, כי אין בסוף, אי אפשר להאחז במשהו, כי בסוף זה אחד. אבל אף על פי כן בצמצום, אתה יכול להגיד, לא, אני כן רוצה את זה, אני כן רוצה תובנה, אני כן רוצה הפרדה, למה? כי נגיד שהיא תתמודד עם כאב, דוגמה, ואז נעלה לה את הכאב, אז היא תצטרך עוד יותר להיכנס לאחד, נכון? אוקיי. ואז נעלה לה את הכאב, ותצטרך עוד יותר להיכנס לאחד. ואז נעלה לה את הכאב, איך נעלה לה אותו? עכשיו נעשה לה שזה יהיה כאב נפשי, לא כאב פיזי. רגע, שנייה. נגיד שעכשיו יחב לה, תגיד למה אני לא רוצה שזה יחב לי, אין לי בעיה שיחב לי, כמו שהוא עשה במדיטציה. נעלה לו את הכאב עוד יותר, עד שהוא בסוף נשבר, לדוגמה. ומה הוא אומר? אם הייתי ממשיך לתרגל, ונמשיך לעלות את הכאב, מה בסוף יקרה כשהוא יגיע לסף כאב מסוים? הוא יאבד את ההכרה, נכון? אבל אנחנו רוצים להמשיך לעלות את הכאב בלי שהוא יוכל לאבד את ההכרה. מה אנחנו נעשה? אנחנו נגיד לצורך העניין שיהיה לה כאב נפשי. שעכשיו משם היא לא יכולה לאבד את ההכרה. אתה ממשיך עם הכאב הנפשי. עכשיו בוא נלך על כאב נפשי. יש לה כאב נפשי, תגיד למה אני לא רוצה את זה? יהיה, אוקיי, אין לי בעיה. נעלה את הרף. מה יש יותר מכאב נפשי? לא, בכאב הנפשי נעשה את זה יותר גדול. נעשה לה עוד יותר רע, שיהיה עוד יותר רע. אז היא כל פעם, איך היא צריכה להתמודד עם הרע? על ידי שהיא אומרת, זה אחד. מעלים לתרע, זה אחד. אם היא תעשה את זה, עד כאילו, יותר מדי רע, היא תתאבד. מה קשור תתאבד? אם אתה מרגיש יותר מדי רע, הפתרון היחידי שלך, ואין לך שום מוצא, זה או לאבד את ההכרה או כאילו להתאבד. מה קשור? לאבד את ההכרה, רגע, קודם כל, לאבד את ההכרה.